בפרק ח' מסופר על בקשת זקני ישראל משמואל למלך ועל דברי אלוהים לשמואל להיענות לבקשה לאחר אזהרות. פרק ח' מסתיים בשליחת אנשי ישראל לביתם. שמואל מחפש אתה המלך, ובפרק ט' איש מבנימין מחפש אתונות. האיש שמחפש אתונות אמור להיפגש עם האיש שמחפש מלך. אנחנו יודעים שזוהי התוכנית האלוהית מפסוקים 15 ו-16. ואדוני גלה את אוזן שמואל יום אחד, לפני בו שאול לאמור, כעת מחר אשלח אליך איש מארץ בנימין, ומשחתו לנגיד על עמי ישראל, והושיע את עמי מיד פלישתים. איך ייפגשו השניים? בתפר שבין מעשי בני אדם לבין התוכנית האלוהית, מעניין לעקוב אחר התפקיד של דמויות המשנה. כוונתי לנער אחד, נערו של שאול, ולקבוצת נערות מהעיר רמה, שיצאו לשאוב מים. דמויות משנה אנונימיות שלהן תפקיד חשוב בהפגשת שאול המלך לעתיד עם שמואל הנביא שימשך אותו. הנער אחראי להבאת שאול אל המקום הנכון והנערות אל הגעתו בזמן הנכון. גם הנער וגם הנערות אינם מודעים לתפקיד אותו הם ממלאים בתוכנית האלוהית. שלושה ימים של חיפוש אתונות מסתכם בפסוק 4 בפרקנו במילים ויעבור בהר אפרים ויעבור בארץ שלישה ולא מצאו ויעברו בארץ שאלים ועין ויעבור בארץ ימיני ולא מצאו. בשלב הזה שאול מוכן לוותר על החיפוש ולחזור הביתה. הוא מבין שהאתונות הן כבר לא העניין החשוב. הוא אומר לנערו לך ונשובה פן יחדל אבי מן האתונות ודאג לנו. יפה ששאול חושב על דאגת אביו, ויפה שהוא מכליל בדאגה הזו את הנער, ודאג לנו, הוא אומר, ולא, ודאג לי. אלא ששאול מבקש להפסיק את החיפוש ולחזור הביתה. אין הוא מעלה כמובן על דעתו, שאם יחזור הביתה לא ייפגש עם שמואל, ומשמעות הדבר, כי לא ימלא את יהודו להיות המלך הראשון על ישראל. כאן נכנסת לתמונה הדמות המשנית הראשונה, הנער. הרעיון לפנות אל איש האלוהים, הלא הוא שמואל, ולשאלו על האתונות העובדות, הוא של הנער, וכך הוא מציע בפסוק 6. הנה נע איש אלוהים בעיר הזאת, והאיש נכבד, כל אשר ידבר בו יבוא. אתה נלך שם, אולי יגיד לנו את דרכנו אשר הלכנו עליה. זהו ניסוח מוזר, אולי יגיד לנו את דרכנו אשר הלכנו עליה? צריך היה להיות את דרכנו אשר נלך בה, כדי למצוא אתונות. אולי בחר המספר בניסוח הזה ושם אותו בפי הנער, כדי לרמוז לקורא ששאול יגיע אל איש האלוהים, שיאמר לו את מטרת כל הדרך שעשה, את הייעוד של המסע הזה, וזה לא היה לחפש אתונות. אבל שאול מערים קשיים. הוא דוחה את הצעת הנער בטיעון שאין להם מה להביא לאיש האלוהים, ושוב, הנער אינו מוותר. הוא מציע רבע שקל כסף, ומניע את שאול להסכים. טוב דברך, הוא אומר לו, לך נלך, וסוף סוף וילכו אל העיר אשר שם איש האלוהים. הנער מדבר בתום לב, ופועל מכוח תכונותיו האנושיות. נחשוב רגע על הנער הזה, שמתעקש לנסות למצוא את האתונות. מה זה האתונות שלו? של אבא שלו? מה אכפת לו? אחרי שלושה ימים, כשהאוכל כבר אזל, הנער הזה מתעקש. אחר במקומו היה חושב על מקלחת חמה, על אוכל ביתי, על שינה נוחה. אבל הנער יוזם, אחראי, מסור לתפקידו, והוא לא מוותר. והוא שמביא את שאול אל הנביא. הוא חושב, וגם שאול חושב, שמטרת המפגש היא כדי למצוא אתונות. אבל מהלך הסיפור מלמד שללא הנער לא היה פוגש שאול את הנביא שימשך אותו למלך. בניגוד לאתונות שלא נמצאו, בפסוק 4 מוצאים שאול ונערו, נערות היוצאות לשאוב מים. שאלתן אליהן קצרה, היש בזה הרועה? התשובה לשאלה איפה רחוב הרצל, שזה בערך מה ששאלו שאול ונערו, היא לך שמאלה ובכיכר ימינה וכו'. אבל התשובה שהם מקבלים לשאלה היש בזה הרועה ארוכה מאוד. וכך נאמר מפסוק 12. ותעננה אותם ותאמרנה, יש, הנה לפניך, מהר אתה, כי היום בא לעיר,
כי זבח היום לעם בבמה, כבואכם העיר, כן תמצאו אותו, בטרם יעלה הבמת הלאכול, כי לא יוכל העם עד בואו, כי הוא יברך הזבח. אחרי כן יאכלו הקרועים, ועתה עלו, כי אותו היום תמצאו אותו. וואו, איזה תשובה ארוכה. כדאי גם לשים לב לפער שבין תוכן דברי הנערות לבין אורך הדיבור. כי מצד אחד, הן מפצירות בשאול ובנערו למהר, ומצד שני, דיבורן הארכני מעכב אותם. חשוב גם להזין לאינפורמציה שהנערות מספקות. היום הוא יום מיוחד, איש האלוהים אכן בעיר, אלא שיש טקס זבח, שיש לו בו, לשמואל, תפקיד מיוחד של ברכה, שרק לאחריה נאכל הזבח. מילה חשובה בדבריהן היא המילה כהיום בפסוק 13. כהיום או כיום במקרא משמעותה קודם. למשל, מתעקש יעקב עם עשיו פעמיים, שלפני שייתן לו מן הנזיד האדום האדום הזה, ימכור לו עשיו את הבכורה וישבע על כך. וכך אומר יעקב, מכרה כיום את בכורתך לי, וישבעה לי כיום, בבראשית כ"ה פסוקים 31-33. כלומר, תישבע לי קודם, או תמכור לי קודם לפני שאגיש לך נזיד. ואתה עלו כי אותו כהיום תמצאון אותו, אומרות הנערות לשאול הנערו, לפני שיתחיל הזבח תנסו לתפוס אותו, מהרו. אילו נערות מקסימות. נתאר לעצמנו שאנחנו מבקשים לדבר עם הבוס, ובאותו יום יש לו או לה ביקור חשוב עם תורמים או משקיעים שיגיעו עוד 10 דקות. קרוב לוודאי שהמזכירה או המזכיר יגידו לנו, הוא או היא נורא עסוקים היום, תבואו מחר. אבל הנערות נענות לרצונו של שאול והנער לפגוש את הרועה, והן מזרזות אותו כדי להגיע קודם, לפני תחילת טקס הזה, ודווקא ביום העמוס הזה, כי הם הגיעו ביום העמוס הזה. טוב לב ורצון לסייע, הוא שמניע אותן לזרז את שאול והנער, להגיע אל הרועה בדיוק ברגע היחיד שיהיה לו זמן באותו היום, קודם לטקס הזבח. אילו היו שאול והנער מחמיצים את שמואל, והוא היה מתחיל את הזבח, קרוב לוודאי שלא היו מצליחים להגיע אליו באותו היום. הטקס היה אורך שעות, וספק אם שאול, שגם ככה כבר רצה לחזור, היה נשאר יום נוסף. חז"ל במסכת ברכות, דף מ"ח עמוד ב', התדיינו על אורכה של התשובה שנתנו הנערות. 3 חכמים נתנו לה הסבר. וכל כך למה, הם שואלים, לפי שהנשים דברניות הן, תשובה אחת. ושמואל אמר, כדי להסתכל ביופיו של שאול, דכתיב משכמו ומעלה גבוה מכל העם. תשובה שנייה. ורבי יוחנן אמר, לפי שאין מלכות נוגעת בחברתה אפילו כמלוא הנימה. התשובה של רבי יוחנן היא התמוהה משלושתן, אבל נראה שהוא פענח את העניין. כי היה צורך לעכב את שאול ולזרז את שאול כך שיגיע זמן מלכותו מבלי שיחסר דבר מתקופת נשיאותו של שמואל, שלא תיגע תקופת מנהיגות אחת בשנייה ולא תעלה תקופה אחת על השנייה אפילו כחוט השערה. הזירוז והעיכוב שבדברי הנערות אכן מביאים את שאול ונערו בדיוק בזמן על הקסקס, כמו שאומרים בישראלית. מספרים על כך פסוקים 14 ו-18. ויעלו העיר, הם הבאים בתוך העיר, והנה שמואל יוצא לקראתם לעלות הבמה. ויגש שאול את שמואל בתוך השער ויאמר, הגידה נא לי, איזה בית הרועה? בשעה ששאול נמצא בשער שדרכו נכנס לעיר לחפש את הרועה, יוצא ממנו שמואל לכיוון הזבח. הם חולפים אחד ליד השני, ושאול שואל את האיש שחולף על פניו, הגידה נא לי איזה בית הרועה, ושאול כנראה מבין שלפניו אותו אדם, שעליו אמר לו אדוני יום קודם, כעת מחר אשלח אליך איש מארץ בנימין ומשחתו לנגיד על עמי ישראל. פסוק 16. שאול ושמואל נפגשו במקום הנכון ובדיוק בדיוק בזמן הנכון. האיש שמחפש אתונות פגש את האיש שמחפש מלך. דמויות משנה אנונימיות הן שהפגישו בין השניים והגשימו בכך את התוכנית האלוהית.